אני לא שומעת. מה אתם רוצים? רוצים משילות! רוצים משילות! רוצים משילות! לא שומעים אתכם! ערב טוב לעמוד האש שמגן על מדינת ישראל כמדינה היהודית היחידה בעולם. ערב טוב לקהל הקדוש הזה. ערב טוב לקהל הפלורליסטי האמיתי שמסוגל לחיות גם ממי שלא דומה לו. אתם הסובלנות, אתם הנאורות, אתם הפלורליזם האמיתי. ערב טוב לקהל הכי אינטליגנטי במדינת ישראל. ערב טוב לקהל שאי אפשר להנדס את התודעה שלו. ערב טוב לקהל ששום פייק ניוז של חברות פרסום שממומנות מכספי מדינות זרות לא עובד עליו. ערב טוב לקהל שהולך ישר בדרך הצדק והאמת וממשיך את הגחלת של אלפי שנים של נצח העם היהודי. אתם חומת המגן של המדינה הזאת. בדרך לכאן, חברים יקרים, קיבלתי ידיעה מזעזעת על שופט שמרוויח 85,000 שקלים בחודש, שפסל ערב חג תלושי מזון ממשפחות, מאלפי משפחות של נזקקים. שם נמצא הניתוק שלהם, שם הניתוק, בדיוק כמו בדרום תל אביב. בושה, בושה, בושה. זאת מחאה של אנשים שיש להם הכל, אנשים שחמסו את כל הכוח, את כל העמדות הבחירות, אנשים שפשוט לא מסוגלים לחיות עם מי שלא דומה להם בול, פונקט, לא עם אחינו החרדים, כפרה על אחינו החרדים, ובעיקר כפרה על תלמידי החכמים שבזכותם הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אני מצדיעה לתלמידי החכמים שמחזיקים את התורה ואת הגמרא ואת המשנה, מחזיקים את נצח ישראל, שמייצרים קשר מהטבור של המדינה הזו אל זה שיושב שם למעלה. לא ניתן להם לרדוף אותם. אנחנו נהיה חומת המגן של אחינו החרדים. אנחנו נמצאים הערב בפתחה של הפיכה משטרית, אבל ההפיכה המשטרית האמיתית היא לא שלנו. ההפיכה המשטרית האמיתית היא של ההגמוניה השוקעת, והגמוניה שוקעת היא כמו חיה פצועה, היא מסוכנת, ואנחנו רואים איך ההגמוניה מחריבה פה מוסד אחרי מוסד, מחריבה פה את קשר האחווה בין כל המגזרים במדינת ישראל, מחריבה את אחוות הלוחמים, מחריבה כל חלקה טובה שבנינו כאן ביחד. ולמה? כי לעולם לא תאפשר שוויון. אז יש לי חדשות בשביל ההגמוניה, אנחנו כאן ואנחנו לא נוותר. אנחנו נלחם עד טיפת דמנו האחרונה על שוויון אמיתי, שוויון למזרחים מהפריפריה, שוויון לאתיופי, שוויון
למתיישב ביהודה ושומרון. שוויון לאחינו החרדים. אנחנו האליטה. אנחנו אלה שבנו את המדינה הזו בעשר אצבעות, ומעולם לא קיבלנו קרדיט על זה. כבר 8 חודשים אנחנו שומעים כמה לא תרמנו, כמה לא נתנו, כמה רק הם והם והם. אבל יש נתונים, 78% מאחוזי השכול במדינת ישראל הם של חיילים שהגיעו מהפריפריה, של אימהות צדיקות שחינכו את ילדיהם. אתם תגנו על המדינה הזאת, לא משנה מה, לא משנה כמה מדכאים אתכם, לא משנה כמה מגחיכים אתכם, לא משנה כמה משפילים אתכם ולועגים לכם. אתם תגנו על המדינה כמו אריות, והם באים ואומרים לנו שאנחנו לא תורמים לצבא, שאנחנו שונאים את הצבא. אנחנו זה הצבא. גלי בערב מיארה. אני רוצה שתדעי דבר אחד, הגברת בערב מיארה, הקול שלך לא שווה סנטימטר יותר מהקול של אבא שלי, רחמים אדבריאן הפרסי, אפילו לא במילימטר. אם את חושבת שתזרקי לפח בחירה של 2.5 מיליון אזרחים, אז אני רוצה לומר לך, במעמד החגיגי הזה יש לך עסק איתי ועם עוד 2 מיליון אזרחים. שישים וארבע מנדטים, כן כן. לסיכום, חברים יקרים ואהובים, אני רוצה להבטיח לכם דבר אחד. 64 חברי הקואליציה המופלאים שהולכים בראש מורם אחרי ההנהגה של בנימין נתניהו ואחרי אחד האנשים החזקים, הנחושים, המרשימים שיצא לי להכיר, שר המשפטים אדון יריב לוין, לא נשבר לעולם. לנו המשילות, ולא תיקחו אותה כל כך מהר. אנחנו לא פוחדים מכם, אנחנו נעמוד איתן עד שנביא חירות, דמוקרטיה ושוויון למדינת ישראל. שנה טובה. יפים שלי, אתם כל כך יפים.